היי כולם, אני איתי קורצ'י, רואה חשבון. היום רציתי לדבר איתכם על הערכת שווי של עסקים. אם יש לכם עוסק מורשה, או אתם בעלים של חברה בע"מ, בטח חשבתם לעצמכם הרבה פעמים כמה העסק שלי שווה. יש הרבה שיטות לבצע הערכת שווי של העסק, אבל קודם אני רוצה לזכור את המקרים בהם צריך וכדאי לעשות הערכת שווי. אז הסיבה הראשונה והדי טריוויאלית היא כשאתם רוצים למכור את העסק שלכם, ואתם רוצים לדעת פחות או יותר כמה לדרוש, איזה סכום להתחיל איתו את המשא ומתן, אז מאוד כדאי לבצע הערכת שווי על ידי בן אדם מקצועי. כמובן שנגזרות של אותה סיבה, שאתם רוצים להכניס שותף לעסק, להוציא שותף מהעסק, שני שותפים באותו עסק שרוצים להיפרד, אז כמה אחוזים אני מוכר תמורת כמה כסף, או כמה אני מוכן לשלם תמורת האחוזים של השותף שלי. בנוסף, יש הרבה מקרים, בוררויות בין שותפים שהבורר דורש איזושהי הערכת שווי, ככה כשכל צעד לבוררות מביא מעריך שווי של עסקים מטעמו. חשוב מאוד שהמעריך שווי יהיה כמה שיותר מקצועי וידע את הפרקטיקה הנהוגה. יש עוד מקרים שמס הכנסה דורש הערכת שווי של פעילות עסקית, כדי לדעת מחירי העברה וכדומה, וחברות ציבוריות הרבה פעמים נדרשות על ידי רשות ניירות ערך להציג בהתאם ל-IFRS הערכת שווי של פעילות עסקית שהם קנו, כדי להציג כל מיני סעיפים כמו מוניטין וכו'. אז איזה דרכים יש לנו להעריך שווי של עסקים? יש דרכים מגוונות כמו שווי נכסי נקי, שבשיטה הזאת אנחנו בודקים את השווי של הנכסים בבעלות של אותו עסק. יש שיטת המכפילים, שבה אנחנו משווים את העסק לעסקים דומים באותו מרחב שהעסק פועל, לוקחים מכפילים של שווי של עסקים דומים ביחס למחירות ומשליכים אותם לעסק הקיים. אבל השיטה הכי נהוגה כיום, שקיבלה גם אסמכתה מבתי המשפט, זאת שיטת ה-DCF, ראשי תיבות של היוון תזרימי מזומנים. מה זה אומר? אנחנו לוקחים את אותו עסק קיים, לוקחים את תזרים המזומנים שהיה לו בכמה שנים האחרונות, מנסים לעשות איזושהי הערכה על תזרים המזומנים שעתיד להיות לחברה או לעסק, ומאבנים את אותו תזרים מזומנים חזוי להיום. מי שלמד מימון ויודע להבין תזרימי מזומנים, למד את זה במסגרת תואר ראשון, במנהל עסקים או איזשהו קורס מימון אחר. אז זו שיטה תיאורטית שבה אנחנו מאבנים תזרימי מזומנים עתידיים ומחשבים את הערך שלהם להיום. אז זה בגדול השיטה. אנחנו מנסים להעריך על פי כל מיני הנחות את תזרים המזומנים של החברה, אנחנו מנסים להעריך את שיעור ההיוון של אותה חברה, מה שנקרא RWAC של החברה או של אותו עסק, וככה מנסים להבין את תזרים המזומנים. אז כמו שאמרתי, חשוב להשתמש במעריך שווי מקצועי ואמין, שיודע את הפרקטיקה ויודע לבקר את ההנחות שהוא הניח, ושיוכל לעמוד מול בוררות או מול מקום אחר ולהציג את הערכת השווי שלו. שמחתי לדבר איתכם, אני הייתי איתי קורצ'י, רואה חשבון, והתראות לכולם.